מה קורה אנשים? כאן אומיבו ואני משחק One in the Chamber. זה מיני גיים כזה של IVMC, והרעיון הוא שאם אתה הורג בן אדם אם אתה הורג בן אדם עם חץ וקשת, כאילו אתה מקבל חץ אחד, וכל פעם שאתה הורג בן אדם עם חץ וקשת אז אתה מקבל עוד חץ. אבל מה אבל? כאילו אתה יכול להרוג גם עם החרב ולקבל חץ, כי אם לא פגעת נגיד עם הקשת, אז אתה יכול, יש לך עוד דרך כזה עם הקשת. זה מגניב דווקא, כי אפשר לעשות פה פרגים ודברים כאלה. אז כאן בוא נשחק. אחד שיטו מאחורי. אוקיי, שתינו הרגים אחד את השני. ראיתי פה מישהו, טוב, לא משנה. אוקיי, בואו נראה. שיט. די גרוע בזה, אבל זה ממש כיף, אז אני אשחק בזה. הוא הלך לי טוב הפעם. טוב, זה לא הלך טוב. סורי, no teaming. שיט. שוב. זה קשה רצח. ניסו לראות בי, ראיתי זה. מי? שיט. אוקיי, נשאר לי עוד חיים אחרונים ואני צריך להיות זהיר. אחד. שיט, טוב. לא טוב. יאללה, יולו. סמו. טוב, אני נראה לי אעשה 3 סיבובים, כי זה די קצר, משחק אחד. אז אני אחזור לכם במשחק הבא. טוב, כן, אנחנו בסיבוב השני. והפעם אנחנו במפה שקוראים לה פורטל. המשחק פורטל. מישהו פה מכיר? שיט, בואו מאחורה. טוב. וואי, זה מעצבן שמקבלים ספאון גם אחד על השני, אז צריך להיות צעירים. זה מצחיק, אבל אני הורג אותו מלא פעמים. אוקיי, אחד אחר. שיט, איך הוא הצליח? אוקיי. טוב, זה לא טוב, באו לי מאחורה. מה, מתתי? מתי הספקתי? טוב, זה היה קצר. אז אני אעבור בסיבוב השלישי. ואחרון. ביי. אוקיי, אנחנו בסיבוב השלישי. ועוד פעם מפה פורטל, מפה שלדעתי אני הכי אוהב. אוי, נפלתי למים, לא טוב. יהיה לא קל לראות בי. אקסמו. טוב. לא נורא. עכשיו חיובי, עדיין יש לי עוד 5 חיים. אוקיי, לא פגעתי, זה לא טוב. זה אחד שלא נראה שהוא מבין משהו מהחיים שלו. איך? למה קפצתי? למה? פאק. ולא בבק. אוקיי. וואו. שיט. אוף, אני צריך קצת לפני שאני יורה. לחשוב קצת יותר על היריות שלי. כי זה סתם דופק אותי.
עכשיו בוא נחכה פה. בטוח מישהו יקבל ספון. ואני מוכן. אני מוכן. אני מוכן. אני מוכן. נתתי. אני מוכן. אני מוכן. איזי. ככה אני אקבל מלא קילים. נו. נו. תביא לי עוד. עוד. בא לי עוד. נו. אוקיי, נראה לי הרגתי מלא אנשים, כאילו, ממש מחוץ למשחק. אז די משעמם ככה. אז יאללה, בואו נעוף מפה. שיהיה לכם קצת יותר עניין. פחד שפתאום אחד יקבל ספון, ואני אפסיד את הקיל. טוב. קומבו וומבו. אוקיי. איך לא הרגתי אותו? איך לא הרגתי אותו, אלוקים? לא. ווואפ. וקיל. אוקיי. לא למות. מקום ראשון. נו. חייב להרוג אותו. יש, ניצחתי. GG. אוקיי, אז... אוי, אני תקוע בתוך בלוק. אוקיי, אז... תודה שצפיתם, ותגידו לי אם אתם רוצים שאני אעלה עוד מיני גיימס או דברים כאלה, חוץ מ-PvP. וזהו. יאללה, ביי.